שלום, כאן דיוויד סידמן עם כלבלנד. הרבה אנשים שקונים גורים חדשים או מקבלים גורים צעירים שואלים אותי איך ללמד את הגור שלי ללכת איתי על רצועה. עכשיו, מה שאני אוהב לעשות זה פשוט לעזוב את הרצועה ולהמשיך ללכת. כי הגור לא רוצה להיות לבד. אז אם הוא לא בא איתי על רצועה, אז העונש שלו זה שאני פשוט עוזב אותו וממשיך ללכת בטיול. אוקיי? ואז הוא בא אליי, ואז הוא לומד שאם הוא לא בא איתי, אני אשאיר אותו לבד, וזה כאילו העונש שלו. אז אני רק ככה. Come on, let's go. יאללה, יאללה. לא רוצה לבוא? אין בעיה. אני אעזוב את הרצועה, להמשיך ללכת. אתה רואה? הוא רוצה לבוא איתי. אז ממשיכים את זה. כל פעם שהוא לא בא איתך, פשוט תעזוב ותמשיך ללכת. והוא ירצה לבוא איתך. ואז בסופו של דבר אתה תוכל ללכת איתו עם הרצועה. בהסכמה. אוקיי, that's it.